כשהם חולפים הם נראים כמו אופניים רגילים, אבל למעשה מדובר באב טיפוס שישנה את מערכת היחסים שלכם עם האופניים שלכם. אנחנו מפתחים את אופני האויו, אופניים היברידיות, חשמליים, הידראולים, בעלי גיר אוטומטי רציף. כנראה היחידים בעולם. האמת היא שאופניים לא השתנו כל כך במאה השנים האחרונות. רובם מורכבים מזוג גלגלים ולהם שרשרת הנאה. פריצת הדרך הישראלית היא פיתוח של אופניים בלי שרשרת. שרשרת נופלת, מלכלכת, נתפסת, יש בה גם סיכון לילדים שמכניסים את האצבע, יש לה לא מעט בעיות. הפיתוח מאפשר גם הילוכים רציפיים כמו במכונית אוטומטית. אין מהלך ראשון, שני, שלישי, אלא יש בעצם אין סוף מהלכים. הדבר הזה שהמהלכים עוברים באופן רציף נותן חוויית רכיבה אחרת לגמרי. אתה לא צריך להתעסק איתם גם, כי כל המערכת הזאת היא אוטומטית. אז היינו חייבים לקחת אותם לסיבור. זה טוב גם לי, נכון? כי אני ירושלמית ואצלנו העליות זה בעיה. שירה, זה נועד לירושלמים. היופי בא פה שאת לא צריכה להבין כלום. את עולה על אופניים, הן מרגישות. אם את בעלייה, הן מורידות את המהלכים באופן אוטומטי. טוב, אז חייבים לעשות. בבקשה. אני מבקשת דגם לנשים נמוכות יותר. טוב, יצא לדרך? כבר היא יצא לייצור. אוקיי, יאללה. האופניים שברו עוד סי. מימון ההמונים שנפתח כדי לייצר אותם הפך בימים האלה לגדול ביותר שהיה בישראל מעולם. גייסנו עד היום 4.8 מיליון שקל, כשהמקסימום שהחוק מאפשר זה 5 מיליון שקל. אחד המשקיעים הבולטים הוא הפרופסור דן אריאלי, שגם התגייס בעצמו לקמפיין. The world population is increasing, urban centers are growing, congestion is getting worse. הוא נתקל בזיו ובמיזם במקרה במהלך טיול בשביל ישראל. נסעתי על הגרסה הראשונה, וזה מאוד מעניין. וכבר אז מאוד אהבתי את החזון. הרעיון הזה של אופניים, גם בלי שרשרת וגם עם הילוכים הידראוליות, יש להם סיכוי לשפר מספיק את האופניים בשביל שנשתמש בהם באופן יותר תחוף. האופניים האלה אולי יסייעו לפתור את משבר התחבורה העולמי. וכשזה יקרה, יהיו יותר מ-500 ישראלים שירוויחו לא מעט.